חלק 2 מלכת סוכריה. אוקיי. אז אני בגרון המיטה. השיטה של אלמה. בשירותים הגדולים. מקלחת בלי מכסה, אמבטיה, סאונה, שירותים, מתלה, כל מיני דברים כאן. חדר שאבא ואמא. זה חדר שאבא ואמא שלי, ופשוט עפויה קטנה ישנה, אותי הקטנה. זה חדר של נעמך קטנה, אלמך גדולה, אני שנייה, נעם שלישי ופריה האחרונה. יש לו חדר משלו, זה מוגזם, אבל הוא אמר, ומכבדים. אז זה החדר שלו, פשוט אבא שלי ישן שם. שינה במקום אחר. זהו, אין לי עוד מה להראות. ראיתי הכל, ראיתי אותה בחוץ. יש הרבה מסעדות בחוץ, וזהו. נמשיך עד כן, ביי.